היי, שמי רז עטיה. אני מייצג חייבים מול ההוצאה לפועל ומלווה בהליכי פשיטות רגל ומחיקת חובות. והיום רציתי להמליץ על חברת סקסס, על אלעד הדר המנכ״ל ועל רותם היועצת העסקית. הגעתי לפה בהתחלה די סקפטי בנוגע לתהליך הזה, ואני יכול להגיד לכם שברגע שנכנסתי לתהליך הזה, רק דברים טובים קרו לי ולעסק שלי. המחירות שלי עלו פי 3, הבנתי מה אני צריך לעשות בשיווק, בגבייה, במיתוג. העסק שלי אמרי לשמיים, ואני חייב להודות ולהכיר תודה לאנשים המדהימים האלו שעזרו לי ותמכו בי והיו איתי לאורך כל הדרך, כי בלעדיהם לא הייתי מגיע לזה. אז תודה רבה, אלעד הדר, סקסס ורותם היועצת העסקית.